עכשיו. לירן, יום הולדת שמח, מתוקה שלנו, אנחנו אוהבים אותך כל כך, שמנו לך ברקע שירי יום הולדת, רשמנו לך שלט, נתנאל רוצה להגיד לך מזל טוב. נתנאל, מזל טוב ללירן, תגיד לה מזל טוב. מזל טוב גם ממני צביקה. ממני, ומצביקה, ומנתנאל, רוצים לשלוח לך נשיקות בחיבוקים. שפע אושר וכושר. והבן שיהיה לך בריאות ואושר ורווחה כלכלית והמון בריאות ונחת ועידו, החמוד והקטן שלנו, ואנחנו אוהבים אותך ושיהיה לך חג שמחה מלא וטוב מלא ואושר תמיד תמיד. מזל טוב. מזל טוב. רגע, נתנאל, נשיקה ללירן. נשיקה ללירן. צרח. Love you. ביי ביי.